נמצאים כאן עם אודליה, היי אודליה. היי שי, מה העניינים? מעולה, אודליה דדון, מפיקת יריד הדירות הגדול של אדירום. אודליה, שמענו שהשנה את מכינה יריד מטורף. אתה לא תאמין שי, השנה הבאנו דירות החל מ-880 אלף שח, הבאנו פרסים ממש ממש שווים, כדאי להגיע, הכל פה... 880 אלף שח, דירה, חדשה. 880 אלף שח, דירה חדשה, גדולה, מרפסת, חנייה, מחסן צמוד, הכל קורה ברביעי, חמישי לחמישי באולמי לורד גארדן באשקלון, תגיעו. מעולה, תודה אודליה, נתראה שם. בבקשה, ביי.